מי מקריא עכשיו? אני, יאללה. יאללה, קדימה. ספירו, שני בראש. אנו קוראים לאומות המאוחדות לתת יד לעם היהודי בבניין מדינתו, ולקבל את מדינת ישראל לתוך משפחת העמים. אנו קוראים גם בתוך התקפת הדמים הנערכת עלינו זה חודשים, לבני העם הערבי, תושבי מדינת ישראל, לשמור על שלום, וליטול חלקם בבניין המדינה על יסוד אזרחות מלאה ושווה, ועל יסוד נציגות מתאימה בכל מוסדותיה הזמניים והקבועים. אנו מושיטים יד שלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות ועמיהן, וקוראים לשיתוף פעולה ועזרה הדדית עם העם העברי העצמאי בארצו. מדינת ישראל מוכנה לתרום חלקה במאמץ משותף לקדמת המזרח התיכון כולו. ומאוד. חברים, שרדתם את זה? הללויה. אנחנו ממש לקראת הסוף. מי עושה לנו פינאלה? עליי. אנו קוראים אל העם היהודי בכל התפוצות להתלכד סביב היישוב בעלייה ובבניין ולעמוד לימינו במערכה הגדולה על הגשמת שאיפת הדורות לגאולת ישראל. מתוך ביטחון בצור ישראל, הננו חותמים בחתימת ידינו לעדות על הכרזה זו במושב מועצת המדינה הזמנית על אדמת המולדת בעיר תל אביב, היום הזה, ערב שבת, ה' באייר תשח, 14 במאי 1948. יש לנו מדינה! טוב, לא יותר מדי השתנה מאז. כולנו די תקועים פה ביחד. רק היום לא בטוח שהם היום מוצאים מקום פנוי לעשות את זה בתל אביב. אוקיי, יש לנו מדינה, אפשר לאכול כבר? כן! יאללה, יאללה! כן, יאללה, יאללה! נמשיך כבר, חיסר. אתה עושה את הרגילות איבר? בואו, אתה עושה את הרגילות אליי. בואו, אתה עושה את הרגילות אליי. בואו, אתה עושה את הרגילות אליי.